אז השאלה היא, אני קראתי אצלך בספר. איזה ספר? איזה מן? זה הראשון. הראשון, אוקיי. לא להיות אלוהים. הראשון, נו. הראשון. שאם אתה סובל, יש לך דברים שאתה סובל, אם אתה מגיע לסבל 100%, נכון. אז אתה לא סובל. נפתרה הבעיה. נכון. אם אתה מגיע ל100% סבל, אין סבל. אין סבל. נכון. אני לא מבין. אתה רוצה להבין את ההיגיון של זה? מה אתה לא מבין בזה? אני מבין שאני סובל, אז איך ילך הסובל? אני זוכר, אבא שלי זכרונו לברכה היה אומר, שאתה מגיע לסבל 100%, אז פתאום אתה תראה ש... יש פתרון. יש פתרון, מפתח טוב. אז זה משהו... ואני אמרתי אותו דבר, אמרתי שאם אתה סובל 100%, אז אין בעיה. אז אותו דבר. אבל אז אני לא... זאת אומרת, אני לא מאמין בזה, אתה הסברת למה. בספר כתוב, אבל לא הצלחתי להבין. קראתי פעמיים, בסוף אני צריך להקריא למישהו. טוב, בוא בפשוט. כתוב בספר, לטענתו, שאם מישהו סובל 100%, אז הוא מפסיק לסבול. כן. מה ההיגיון? מאוד פשוט. כדי לסבול, אתה צריך ליהנות. בשביל לסבול אתה צריך שבמוח אתה יכול לדמיין טוב. בוא נלך יותר מזה. כדי להרגיש רע, אתה צריך שהתודעה שלך תהיה מסוגלת לדמיין תחושה של טוב. זה אתה מבין עד כאן? כדי להרגיש רע, אתה צריך שאתה יכול, כדי לדעת שאתה מרגיש רע, אתה צריך לדעת לא טוב לי, לא טוב לי, לא טוב לי, לא טוב לי, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה להיות בריא. אוקיי? עכשיו, זה הגיוני? זה הגיוני. עכשיו, מה זה 100% סבל? 100% סבל פירושו שאתה לא יכול יותר לחשוב שום דבר טוב. נגיד, לדוגמה היום, נגיד אתה חולה, ואתה יכול לחשוב, הלוואי שאני אהיה בריא, למה אני לא בריא, אני רוצה להיות בריא. זה נקרא שאתה לא סובל 100%. 100% זה בן אדם שהוא חולה, ואם אומרים לו, אתה רוצה להיות בריא? אומר לו, זה גם גרוע. אומרים לו, אתה רוצה זה? אומר לו, זה כל מה שהוא מציעים לו זה גרוע. אין נקרא, סובל 100%. עכשיו, אם בן אדם מגיע למצב שהוא חולה, והוא לא רוצה להיות בריא, בגלל שהוא חושב שגם להיות בריא זה גרוע כמו להיות חולה, אז הוא כבר לא סובל מזה שהוא חולה. יש בני אדם כאלה? ואין בני אדם כאלה. מה? לא, לא, איתי. אני מסביר לך משהו. ברגע שאתה סובל במשהו, אתה סובל, אבל המחשבה שלך נהנית כשאתה חושב על משהו אחר. כאילו, נגיד שאתה חם לך, אתה מדמיין שיהיה לך, אתה מדמיין שהלוואי שידליקו מזגן, נגיד. אוקיי? הלוואי. דוגמה, אבל, יש בן אדם שהוא כל כך סובל, שלא משנה מה תביא לו, הוא לא רוצה. תביא לו חם, הוא לא רוצה, תביא לו קר, הוא לא רוצה, לא משנה מה תביא לו, הוא לא רוצה. אז מה זה מביא אותו? זה מביא אותו למצב שהוא כבר אף פעם לא רוצה משהו אחר. אז אם הוא אף פעם לא רוצה משהו אחר, אז הוא לא סובל. אתה הבנת את זה? אז הוא משוגע. נכון. רגע, למה משוגע? למה אתה אומר הוא משוגע? כי? מפני שהוא עושה דברים לא הגיוניים. רגע, למה? קודם כל לפני זה, מה הבנת לפני כן? הבנתי שאם יש לך משהו שאתה סובל, אז אתה תמיד מקבל אותו. נכון. שזה ישתפר המצב. שישתנה. וישתנה. נכון. אבל אם... אתה כל הזמן רואה רע, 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 אז כבר... אתה כבר אדיש, לא משנה לך. הבנת. חשבת על זה? פעם? חשבתי, אבל זה לא הגיוני. רגע, מה לא הגיוני? איזה חלק... הגיוני בן אדם תמיד הוא... אם הוא סובל ממשהו, אז הוא מחפש.
איך לפתור את הסבל. אבל יש בן אדם, אבל יש בן אדם שכל כך רע לו, כל כך יש לו, יש לו חשיבה שלילית כל כך גרועה, שלא משנה מה יהיה, הוא חושב שזה רע. לא משנה מה יהיה, הוא חושב שזה רע. אז בן אדם כזה כבר לא יכול להרגיש רע. כי אם המוח שלך אומר, כל מה שיש אני לא רוצה, אז אתה כבר אומר, מה שיש, זה מה שיש, זהו. וזה בן אדם נורמלי? מה אתה חושב? לא, הוא לא נורמלי. נכון. אתה צודק, לא נורמלי. ואז? ואז? אז מה? אז מה השאלה? הבנת מה שכתוב בספר? הבנתי, עכשיו הסברת מה שכתוב, הבנתי. אבל זה לא הגיוני. אבל אם, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאנשים מפחדים להרגיש רע, בעיקרון. עכשיו, בן אדם מפחד שכל פעם הוא ירגיש יותר רע ויותר רע ויותר רע ויותר רע ויותר רע. אבל אם אתה מרגיש עוד יותר רע ועוד יותר רע ועוד יותר רע, אז בסוף אתה מפסיק להרגיש רע. למה? כי אתה כבר לא יודע מה זה טוב, אז אתה לא יכול להרגיש רע. למה מה שאמרתי עכשיו זה נראה לא הגיוני? ולמה זה כן הגיוני? מאוד פשוט, כי אם כל פעם אתה תרגיש עוד רע ועוד רע ועוד רע, אז אתה יכול להגיד, רגע, ואולי זה עד אין סוף. אוקיי, אז כל פעם תהיה עוד צורה רע, עוד צורה אני חושב שהיא רע, עוד צורה אני חושב שהיא רע, אבל זה עד אין סוף. אתה אף פעם לא תגיע ל, אני חושב שכל הצורות רעות. אז איך יכול להיות שאני אומר שאם יהיה לך עוד רע ועוד רע ועוד רע ועוד רע בסוף, לא יהיה לך רע, איך יכול להיות? אבל יש אין סוף צורות. ואם כל פעם תהיה עוד צורה שאני חושב שהיא רע, אז אף פעם אני לא אגיע ל-100% רע. כי אין 100% צורות, יש אין סוף צורות. וכל פעם אני נגיד לדוגמה, בן אדם אומר אני לא רוצה את זה, מחר הוא לא רוצה עוד משהו, לא רוצה עוד משהו, לא רוצה עוד משהו, אבל יש אין סוף כאלה. אז למה אני אומר שאם כל פעם לא תרצה ועוד רע ועוד רע ועוד רע, בסוף זה ייגמר לגמרי? תשובה, כי הרע כדי שהוא יגדל, לא מספיק רק אני לא רוצה עוד צורה, אתה צריך כאילו להיכנס עם הרע לעומק, כדי שהרע יגדל, אתה צריך הרע מתרחב מלמטה. קודם אני לא רוצה צורות כאלה, אחר כך כאילו יש רע יותר מהותי, יותר מהותי, ובסוף אתה מגיע אליה, אני לא רוצה להיות קיים, ואז אם אתה לא רוצה להיות קיים, אז לא רע לך יותר. הבנת? בערך? הבנתי, ואני נלחם עם עצמי כל הזמן שלא יהיה לי יותר גרוע. ולכן יותר גרוע. מה אני אמרתי לך? יש שני משחקים. יש את החיים פה, שאתה רוצה שיהיה לך טוב ולא רוצה שיהיה לך רע. זה המשחק פה, אבל אם אתה רע לך מאוד, ואתה לא מוכן לקבל את הרע הזה בשום פנים ואופן, אתה צריך להפסיק להילחם בו. להפסיק להילחם בו, כי אם אתה נלחם בו, הוא נהיה עוד יותר רע. ואז הוא יגדל אם אני אמשיך להילחם בו. אבל אם אתה לא נלחם בו, אז לא אכפת לך שהוא גודל. נכון או לא? נכון. שיגדל, שיהרוג אותך. מה אכפת לך? אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה אותו, אתה נלחם בו. אז תסבול. טוב, הבנו את הנושא הזה? לא. לא הבנו? מה לא הבנו? בן אדם שכל דבר שהוא סובל ולא רוצה שום דבר אחר, הכל נראה לו רע. למה זה אומר שהוא לא סובל? אם הכל נראה רע, אז מה זה לסבול? שאני רוצה משהו ולא רק מה שיש לי, נכון? אבל אם אני מוריד את הרוצה משהו, אז אי אפשר לסבול. אבל לא הורדת לו, אתה רוצה לשנות. הורדתי. איך הורדת? רוצה לשנות פירושו, אני רוצה את זה ולא את זה. ואם, אבל הוא אומר, נכון? מה זה רוצה לשנות? רוצה את זה ולא את זה. כן. יש לו הבחנה בין שני דברים, כטוב ורע. נכון. אבל אם מבחינתו הכל גרוע באותה מידה, אז הוא מפסיק לרצות לשנות. אז מה קורה שמפסיקים לרצות לשנות? אז נפסיק להיות רע, נכון. יהיה לו הבחנה. נכון. אבל האדם הזה שאתה דיברת עליו בדוגמה,
הוא למעשה אומר, הוא לא אמר הכל רע לי ואני מוותר, אין לי הבחנה, הוא אמר עד אינסוף יש דברים שאני, אתה מביא לי אותם. המסובך לך, כדי להרגיש רע את צריכה להגיד זה יותר טוב מזה. אם הפסקת להגיד זה יותר טוב מזה, או כי את חושבת שהכל טוב, או כי את חושבת שהכל רע, נגמר הטוב והרע. זה הכל. אם תגיעי למצב שהכל יראה לך טוב, גם תפסיקי להרגיש רע וגם תפסיקי להרגיש טוב. זה אותו דבר. אצל אני הבאת את השאלה שלך. לא אכפת לי מה השאלה שלך. כי זה לא משנה מה השאלה שלך. משנה. תבין מה אני אומר עכשיו? לא. זה לא משנה מה השאלה, משנה מה היא צריכה להבין. את זה הבנת? כדי להרגיש טוב ורע, כדי להרגיש או טוב או רע, את צריכה שהמוח יבדיל בין טוב לרע. אם את מגיעה למצב שאין הבדל בין טוב לרע, אז אין... אבל האדם שבאת אותו כדוגמה, ממשיך להבדיל בין טוב לרע. אתה רוצה שאני אגיד לך מה לעשות? אי אפשר לעמוד בכם. תסגור, תסגור. אתה תפתח, תפתח שם. מי אמר לסגור? זהו, נשאר. תקשיבו, אתם רוחניים, לכם לא אכפת קצת סבל, לי אכפת אפילו זבוב שעושה רע. זאת אומרת שאתה גם לא כאן ולא כאן, לפי הסדרים שלך, כן? אני לא פה בכלל. יפה. זה לפי הסדר שלך. רק אם אני אצבור. אני שם. רגע, רגע, רגע. אתה, בבקשה, אתה גדם של הסבל, עזוב, אל תזה, אל תקפוץ פתאום מהגב. שב איפה שאתה, היית בשקט, בבקשה. הייתי בודק את זה בסוף שלך. לא, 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 שב איפה שאתה. אנחנו גם נבדוק את הכוונות שלך תוך כדי שיעור. אז תזה, אנחנו מתפנים אליך. אלו, גם יש סבט. אין פה איומים. כן, אוקיי. מה השאלה? אדם שאתה הגדרת אותו? כן. לא... אז אני מחליף את ההגדרה, מסתדר לך? אז אני מחליף את ההגדרה, מסתדר לך? אז אין לי מה לשאול. מה אתה מחפשת מה לשאול? לא, אני מחפשת להבין, אמרת שמחליף את ההגדרה, לא מבין מה אתה אומר. אז תגידי, מה את רוצה, אני לא מבין, מה השאלה? מה השאלה שלך? אל תתחילי, לא, כי את מתחילה, אמרת שהגדרת לפי הגדרה שלך. מה השאלה שלך? מה השאלה שלך, נובע מה שאתה אומר. מה? לא קשור לדוגמה שלי, מה את רוצה? מה את רוצה להבין? שמה? איך לא סובלים בכלל? מה הבנת לפני כן? מה הבנת? שכשמפסיקים להפעים בטוב לרע, נדבקים רק בצד אחד, בסופו של הצד הזה? לא, לא דיאלת. כשנדבקים רק בצד אחד, עד הסוף ממילא מפסיקים להבדים מטוב לרע. זה לא, אתה מבין? זה עובד גם. צד אחד, כשהוא מגיע לסופו, אתה מפסיק להבדים מטוב לרע. אוקיי. נו, אז מה השאלה? עכשיו צריך להוריד את זה לחיי היום-יום. אני רוצה להוריד את זה. צריך? צריך? יפה, רוצה. אוקיי, כן. רגע, זה הבנת את הקודם? כן. יפה, אוקיי. אני רוצה להוריד את זה לחיי היומיום, ובחיי היומיום, אם הכל נראה לי רע, זה עדיין אומר שאני הפסקתי להתחיל בטוב לרע. מה זה אומר? עכשיו בוא נשאל שאלה. יש משפט שאומר, אם הכל יראה לך רע, אז לא תוכל להבדיל בין טוב לרע. מכירה את המשפט הזה? עכשיו הבאנו אותו. הוא נראה לך הגיוני? יש, כן. את מבינה את ההיגיון שלו? כן. מה ההיגיון שלו? שאתה מגיע לנקודה שמפסיק להיות לך הבדל. זה הגיוני לך המשפט הזה? כן. יכול להיות שהוא לא נכון? הכל יכול להיות. באמת? מה את קופצת כן? מה, מי החליט לך? יכול להיות. עוד השאלת אותו, אז יכול להיות. אז אני אגלה לך סוד, יש דברים שלא יכולים להיות. זה הכל יכול להיות בעצם. יש לך סוד, יכול להיות שמה שאתה אומר, גם כל לא נכון. אני אגלה לך סוד, אם את תתקשר לזה שהכל יכול להיות, תצטרכי למצוא תשובות הרבה משוגעים. פה אנחנו עובדים לפי מערכת חוקים, זה לא הכל יכול להיות. לא, לא, יש דברים שיכולים להיות ויש דברים שלא יכולים להיות. מה את חושבת? שכל מה שאפשר הכל יכול להיות? מאיפה הבאת את זה? בדיוק כמו שאמרת את ההפוך, אז אני מביאה את ההפוך, מה זאת אומרת? אה, סתם על הפרינציפ, את בלי היגיון מדברת. נניח עכשיו בלי היגיון, כן. בלי היגיון אנחנו מסיימים את השיחה. את חייבת לעמוד מאחורי המילים שלך. מה זה הכל יכול להיות? את רואה דלת, את יוצאת בדלת או דרך הקיר? דרך הקיר.
את עכשיו, דרך מה אתה יוצא? מה קשור? אני רואה... קשור, דרך מה אתה יוצא? דרך הדלת או דרך הקיר? דרך הדלת או דרך הקיר? דרך הדלת. למה? אבל הכל יכול להיות. אולי צריך לצאת דרך הקיר. אבל לא שאלת את זה. אז מה את חושבת? את חושבת שהכל יכול להיות? תתני לי תשובות שלך. אז לפי מה את מחליטה אם לדבר איתי עכשיו ולאיזה שפה לדבר איתי? אולי תדבר איתי בטורקית? אולי. אז למה את לא מדבר בטורקית? אני לא יודע טורקית. אולי את יודע טורקית? יכול להיות. אז תדברי בטורקית. עכשיו אני לא מתחברת למקום הזה שיודע את זה. תדברי, למה? למה לא? כי עכשיו אני צמצמת את זה ובאת... למה? אה, אבל אולי את יודעת ואת מתכחשת? זה מה שאני אומרת לך, יכול להיות שאני יודעת ומתכחשת. נו. את, יש לי שאלה. אם עכשיו ישפכו עליך מים, תברכי? לא בכך. לא בכך? אם זה גשם, אני אוהב גשם. אוקיי, אם יזרקו עליך בטון, תברכי? עם מה? אם עכשיו הוא יתרמם לכיוון שלך. עם המרפק, את תזוזי את שמאלה? מה פתאום, אני אכניס לבית לבית. בטוח? בטוח. בואי, נשאר פה השקעות טהור, טראפיק, לא את חותנים. תגידי לי, כשאת אומרת משפט מהפה שלך, הכל יכול להיות, את מוכנה לעמוד מאחוריו? או שזה רק לזרוק לנו סיסמאות פה בדיון? הכל יכול להיות? הכל יכול להיות. את מבינה שאם היית חושבת שהכל יכול להיות, לא היית מדברת איתי עכשיו? כן. אז את לא באמת חושבת שהכל יכול להיות. אני באמת חושבת שהכל יכול להיות. היא חושבת, אבל אם הכל יכול להיות, אם הכל יכול להיות, תחשבי שנתתי לך תשובה. זה הכל. אוקיי. עוד שאלה?